שאלה האם ישנו חזון שעם ישראל יהיה אחיד בדעותיו? זאת אומרת, כל עם ישראל יהיה תחת ציבור אחד, והנהגה אחת, או שזה בסדר, או אפילו אדרבה, זה טוב שיש שוני בין הציבורים בעם ישראל. אם באמת מסתבר שטוב שיש בעם ישראל זרמים שונים, כמובן כולם תחת ההלכה, איך זה מסתדר עם זה שיש אמת אחת? אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שתהיה אחידות, הוא לא היה בורא בני אדם שונים אחד מהשני. וחייב כל אדם לומר, בשבילי נברא העולם. כל אחד הוא עולם משלו. כל אחד, כל אדם, הוא יחיד ומיוחד. כל אדם יש לו שליחות אחרת. מבואר בעולת ראייה ביום הכיפורים, בסוף התפילה, אלוהי, עד שלא נוצרתי איני כדאי, ועכשיו שנוצרתי כאילו לא נוצרתי. כלומר, כל במשך השנים, מאות שנים, אלפי שנים, שלא נוצרתי, איני כדאי. לא היה בי צורך. ולכן לא נוצרתי. וברגע שריבונו של עולם החליט שהגיע הזמן, נוצרתי. הטרגדיה היא, עכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי. כי אני לא ממלא, לצערי, את שליחותי. נמצאנו למדים, בני אדם שונים. כל אחד הוא שונה. לא רק ציבורים שונים, אלא יחידים שונים. אז כדי כך. אבל צריכים להסתדר יחד עם השונות. והוא הדין תלמידי חכמים. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. גם פה הוא שואל בעולת ראייה. מה זה מרבים שלום? איך אתה אומר שתלמידי חכמים עושים שלום? הרי אתה רואה שכל הזמן יש ביניהם חילוקי דעות, תשובה. השלום זה לא שכולם אותו דבר. השלום זה ריבוי השלום. כלומר,
שיש הרבה תלמידי חכמים, וכל אחד חושב דבר אחר, אבל הכל עושה הרמוניה אחת. לכן, זה נקרא ריבוי השלום. משל, למה הדבר דומה? אל תקרא בנייך, אלא בונייך. אדם בונה בית, הבית אינו אחיד. יש עץ, פה יש אבן, פה יש חשמל, פה יש מים, וכל מיני דברים, המון דברים. אבל כולם בהרמוניה. הקיר הוא מאבן, הדלת היא מעץ, אבל זה בדיוק נכנס. אם כן, השלום הוא ריבוי השלום. אנחנו מאוחדים, אבל אנחנו לא אחידים. סיסמה של האיחוד האירופאי, שאיננו חסידיו, אבל הסיסמה בסדר, United in Diversity. מאוחדים בשונות. כמובן, האיחוד האירופאי הוא לא בדיוק כזה, אבל הסיסמה בסדר. הסיסמה בסדר. בסנהדרין היו 70 כנגד 70 אומות. עם ישראל זה לב העולם, וכמו שבעולם יש עמים שונים, גם בעם ישראל יש עמים שונים. כל אדם ישראל הוא עם. הוא עם אחד. יש אפילו דבר גרוע. בדין שפסקו כולם בחובה, זה בטל. יש פה משהו חשוד. לא ייתכן שכולם יחשבו אותו דבר. זה לא יכול להיות. אלא מה? כשיש החלטה של הסנהדרין, צריך לקבל. אבל זה לא אומר שאין ריבוי דעות. יש ריבוי דעות, ויש הכרעה לפי דעה אחת. ולכן, האידאל הוא שיהיו גם ישראל הרבה מאוד ציבורים עם הרבה דעות. הקדוש ברוך הוא אפילו קבע יהיו שבטים. וכל שבט יש לו ברכה משלו. גם אצל יעקב אבינו, וגם אצל משה רבינו. בספר אורות,
הוא אומר שעכשיו השתקרה השבטיות. אף אחד לא יודע מאיזה שבט הוא. חוץ מי, כמובן, הלוויים והכהנים. ובודדים יוצא דופן. אבל הכלל לא יודע. למה? אומר הרב זל שם, שלא יריבו. גם ככה רבים מספיק, ולכן זה מספיק. אבל עתיד לבוא, תחזור השבטיות. כמו שרואים בנביא יחזקאל בסוף, חלוקה לשבטים. הארץ תהיה מחולקת לשבטים שוב. אמנם זה לא בדיוק אותה חלוקה, חלוקת שטחים, כמו שהיה קודם, אבל זה כבר פרטים. ומכאן לחלק השני. אז איך חשבנו שיש רק אמת אחת? נכון, יש רק אמת אחת. הפוסט מודרניים אומרים שיש יותר מאמת אחת, כל אחד עם האמת שלו. זאת אומרת בעצם שאין אמת. מה שנקרא פוסט-אמת. פוסט-טרו-פוסט-אמת. לא נכון, יש רק אמת אחת, אבל כל אחד הוא קולט חלק אחד מהאמת האחת. כל אחד רואה זווית של האמת האחת. כולם יחד, זה כל האמת. אלו ואלו, דברי אלוקים חיים. זה דברי אלוקים חיים, וזה דברי אלוקים חיים. אבל זה שונה. נכון. כל אחד, צד אחד. חמישה תלמידים היו לו לרבנו חנן וזכאי, הוא היה מונה שפחם. התלמיד הזה הוא כזה, התלמיד הזה הוא כזה. כל אחד יש לו מעלה משלו. וכולם יחד עושים את כלל ישראל. בירושלמי מובא בתוספות שנץ רש משנה אוריות, שמשה עלה למרון על כל נושא ונושא, ריבונו של עולם אמר לו, ממתת פנים טהור, ממתת פנים טמא, ממתת פנים אסור, ממתת פנים מותר, וכן הלאה. כלומר, הוא לא אמר למשה רבינו דברים חתוכים, אלא אמר לו צדדים שונים.
צדדים שונים ומורכבים. זה מה שהוא אמר לו. אמר משה רבינו, אז איך נדע? אמר לו ריבונו של עולם, אחרי רבים להטות. אחר כך אומרת הגמרא, אומר הירושלמי, לו ניתנה התורה החתוכה, כן, לא, כן, לא, לא הייתה לרגל עמידה. כלומר, לא יכולתי לפתור בעיות חדשות. אם כל דבר היו אומרים לי, זה מותר, זה אסור, זה מותר, זה אסור. אבל מה אני אעשה אם יש דברים שונים? איך אני יודע לדמות דבר לדבר? בשביל לדמות דבר לדבר, אני צריך נימוקים. לכאן ולכאן. במסכת חגיגה. מסכת חגיגה. פסוק של קהלת. דברי החכמים כדרבנות, כמסמרות נטועים. דווקא מלמוד בית, דברי חכמים כדורבנות וכמסמרות נטועים. בעלי אסופות ניתנו מרועה אחד. למה נמשו לי דברי תורה לדורבן? לומר לך, מה דורבן זה מכוון את הפרה לתלמיה, להוציא חיים לעולם, אף דברי תורה מכוונים את לומדיהן מדרכי מיטה לדרכי חיים. כלומר, הפרה פונה ימינה, דורבן שמאלה. פונה שמאלה, דורבן ימינה. האדם יותר מדי מסתכן, תיזהר. יותר מדי פרדן, אומץ. כלומר, התורה מכוונת אל אל דרך החיים, דרך האמצע. שואלת הגמרא, אם הדורבן זה מתלתל? פה. אף דברי תורה מתלתלים. זה גמיש, זה משתנה, זה לא קבוע וכן הלאה. לא. תלמוד לומר, מסמרות. מוחלט, נצרי. שואלת הגמרא, אם המסמר זה חסר ולא יתר, אף דברי תורה חסרים ולא יתרים. אם אני דופק מסמר, זה קורע, זה מחסר, אותו דבר. דברי תורה חופרים לנו בחיים בגלל שזה קבוע. תלמוד לומר, נטועים. מה נטייה זו? פרה ורבה? אף דברי תורה פרים ורבים. עץ הוא קבוע, כמו מסמר, אבל הוא גדל, הוא פרה ורבה. טוב, הסברנו עד עכשיו דברי חכמים כדרבנות כמסמרות נטועים. בעלי אסופות. אלו תלמידי חכמים שיושבים אסופות אסופות. ועוסקים בתורה. הללו מטמעין והללו מתארים. הללו אוסרים והללו מתירים. הללו פוסלים והללו מכשירים שמא יאמר אדם. איך אני למד תורה מעתה? כל רב יש רב שאומר להפך. תלמוד לומר, כולם ניתנו מרועה אחד. הכל בא מאותו רועה.
אל אחד נתנן, פרנס אחד אמרן, מפי אדון כל המעשים ברוך הוא. דכתיב וידבר אלוהים את כל הדברים האלה. רש"י. כולם אל אחד אמרן. אין לך מבני המחלוקת מביא ראייה מתורת אלוהה אחר, אלא מתורת אלוהים. פרנס אחד אמרן. אין לך מביא ראייה מדברי נביא הבא לחלוק על משה רבינו. כל הדעות של כל החכמים זה מהשם, איזה מה, איזה, וזה ממשה רבינו. אז שאלת איך אני לומד תורה? אף אתה עשה אוזנך כאפרכסת. זה כלי קולט. וקנה לך לב נביא. הרב? כן. יוצא, אפשר לשאול שאלה? אבל אולי אני אסיים את הגמרא. קנה לך לב מבין, לשמוע את דברי המתאמים, דברי המתארים, דברי האוסרים, דברי המתירים, דברי הפוסים ודברי המכשירים. רש"י. עשה אוזנך כפרכסת, מאחר שכולן ליבן לשמיים, עשה אוזנך שומעת ולמוד. ודע דברי כולן. וכשתדע להבחין מאיזה יחשר, כבר לך כמותו. שביעת הלכה צריך שיהיה אחת. זה לא אידיאלי שיש הרבה הלכות. אף על פי שיש דברים שמנהג, לא אכפת שיש תפילה אשכנז ספרד. אם כן, כל הדעות, כל השיטות, זה בא מריבונו של עולם, זה בא ממשה רבינו, ואתה צריך ללמוד את כולם, ולפסוק הלכה, כפי מה שיותר מתאים. כמובן, בראשית הדרך זה לא אומר שעכשיו כל שעה בישיבה נלמד שיטה אחרת. בראשית הדרך צריך להתביית שיטה אחת. אבל אחר כך, אומר הרב קוק, האחדות הכוללת. כן, שאלה. אז הרב, אם הבנתי נכון את הרב, אז אפשר לומר ש... המחלוקות זה לכתחילה, נכון? בוודאי. אז זהו. אמרנו, ריבונו של עולם מסר למשה רבינו, על כל נושא, 39 מחלוקות. לא, לא. 49 מחלוקות על כל נושא. אנחנו לא מכירים את כולן. חבל. מחלוקות אז הרב... מה? כן, אז אני שואל, אז הרב, מה שהמשנה ברורה כותב בסימן נון, סעיף א', שהמשנה ברורה, סעיף קטן ב', לגבי טעם למה אומרים משנת איזו מקומן. אז המשנה ברורה כותב שהוא מסביר שם באחד הנימוקים, ועוד שמפני שבפרק זה אין בו מחלוקת, והוא משנה ברורה למשה בסיני. ככה דברי המשנה ברורה. בוודאי. זהו. אז אני לא מבין. אז לא, אני לא מבין מה שהמשנה ברורה אומר, איך זה מסתדר עם דברי הרב. מה שאמרנו, שבכל נושא יש מחלוקת. אבל זה לא אומר שכל דבר שנוי במחלוקת. זה הבדיחה. למה אתה לא מניח תפילין? רש"י אומר כאלה, תוספות רבינו תם כאלה, אני רואה שהנושא לא סגור. אז אני לא מניח תפילין. לא. דעה כזאת, אין. כולם מודים שצריך להניח תפילין. אז יש 70 פנים לתורה. אבל יש פן, 71, שהוא מחוץ לתורה. זה לא תורה. יש מחלוקת עם שבת ככה או שבת ככה. אבל אין מחלוקת שצריך לשמור שבת. לא כל דבר שנוי במחלוקת. הקדוש ברוך הוא, יש לו גוף, אין לו גוף. אין לו גוף. אין דבר כזה. לא כל דבר יש צד שני. יש דברים שהם מוסכמים על כולם. זה לא מפריע לנו. אבל יש נושאים מורכבים. נושא מורכב, יש פנים לכאן, פנים לכאן. אפילו כתוב שתלמיד חכם, וכולו וכולו, צריך לדעת לתקן, לתאר את השרץ בכאן טעמים. 150 נימוקים שהשרץ טהור. אבל הוא תמה, הוא תמה.
אבל יש צד, זה מרן מסביר כל מה שאמרתי עד עכשיו, כל זה במערל. בהרבה מקומות. יש צד תומה, טהרה בשרץ. אבל הצד הזה בתנו מבוטל, הוא לא שייך. אולי לעתיד לבוא, חזיר, נקרא חזיר, עתיד לחזור. זה יכול להיות. אבל יש דברים שמחוץ לחשבון, שעל זה אין צד שני. משל, למה הדבר דומה? כשהייתי קטן, ראיתי מחזמר, כנר על הגג, אפיל אנזלוף, תורגם בכל השפות. זה המחזמר הכי מפורסם בכל השפות בעולם. אז יש שם, זה לקוח, זה על פי טוביה החולב של שולם עליך. הבת אומרת לאבא שלה, אבא, אני מתחתנת, מצאתי בחיר ליבי. מה? איך את מעיזה? את מחליטה מי להתחתן? אני מחליטה מי להתחתני. איזה מין דור, איזה מין חוצפה. מצד שני, בחור טוב, ירא שמיים, שומר מצוות, לומד תורה, חרוץ עבודה. מה זה טוב, ביתי. מה השנייה? כבר מודיעה לו שהיא מתחתנת. עם כופר. מה? כופר? שלא שומר מצוות? שלא מאמין בשם? קומוניסט? אוי! איזה מין דבר? מצד שני, את אומרת, הוא אידיאליסט, הוא מוסר נפשו, בחור ישר, מידות טובות, מזל טוב. הבת השלישית מודיעה לו שהיא מתחתנת עם גוי. עם גוי? וזה קטסטרופה! זה חורבן, זה לא עם ישראל, זה דבר אחר. מצד שני, הוא אומר, אין צד שני, אין צד שני. לא כל דבר יש צד שני. אני זוכר, היה רצח רבין. אנשים עצמנו אותי. אמרו, כי לא נורא. מה זה לא נורא? הוא היה בוגד. הוא עשה זה. וזה, אתה אומר, אסור לרצוח, זה מורכב. זה לא מורכב. אין זה ג'ני. אסור לרצוח. אף אחד, בקל וחומר, ראש ממשלה. אין פנים לכאן ולכאן. נקודה. כתבתי דברים חריפים. רב אחד הזמין אותי. נתן לי על הראש 3/4. זה הרב המפורסם, הרב יהודה ליאון אשכנזי. וזה לא נכון, ורבין הוא כזה, והוא כזה. אחד מרבותיי שהייתי נער, לא פתחתי את הפה. כתבתי על זה ספר שלם, שנקרא כבוד ראש הממשלה. לא כל דבר יש שני צדדים. ויש דבר מוסכם על כולם, איזה הוא מקומן. יש עוד הרבה דברים מוסכמים על כולם. שבת, כשרות, ציצית, תפילין, יש פרטים מחלוקות. אומרים, היהדות בני המחלוקות. זה לא ככה. 99% אין מחלוקות. אחוז אחד, יש מחלוקות. זה דברים מורכבים על הגבולות. בסדר. זו שאלה חשובה מאוד. אפשר לומר זרמים ביהדות, וגם רפורמים, וגם קונסרבטיבים. לא. זה החוצה. זה הפן ה-71. יש כביש עם 70 מסלולים, ויורד בצד לתהום. טוב, מה נעשה? יש פה 7 שאלות. כל יום שאלה אחת, ניקח שבוע, מחכות שהשאלות האלה תיגמרנה, אחר כך נוסיף עוד. ריבוי גוונים באומה. ריבוי גוונים ביהדות. טוב.
שלום, ברוכים תהיו.